אהלן חברים, אני רוצה לדבר איתכם על האיזון האקטוארי בקרן הפנסיה. בסוף השנה, כשתקבלו את הדוח השנתי השנה, אתם תראו סעיף שנקרא איזון אקטוארי. מה זה אומר? בקרן הפנסיה כולנו ערבים אחד לשני, יש לנו ערבות הדדית של התביעות בין כל החברים. מה זה אומר? זה אומר שכל רבעון קרן הפנסיה עושה חשבון של פלוס לעומת מינוס. כמה כסף היא גבתה לעומת כמה כסף שהיא שילמה על תביעות, תביעות של חיים, תביעות של נכויות, תביעות של שאירים. כל הדברים האלה עולים לקרנות הפנסיה הרבה מאוד כסף. קרנות הפנסיה בדרך כלל הגדולות הם אלו שיש להם גם את הכי הרבה עמיתים והכי הרבה תביעות במצב של מלחמה כמו שאנחנו נמצאים היום. אז מעבר לביצועים של החברות בשוק ההון, כי העסקים גם לא במצב טוב היום, שאנחנו נוכל לראות החל מהרבעון הראשון גם ירידות בשוק ההון שמתבטאים בכלכלה, שהיא לא פשוטה בימים אלו, אנחנו נראה גם מינוס בדוח השנתי של הגירעונות האקטואריים שקרנות הפנסיה עשו ברבעון השני, ברבעון השלישי וברבעון הרביעי, וכל אלה ישפיע גם על התשואה וגם על הקצבה שאתם תקבלו. נעים מאוד, שמי מיכל לב אבדר ואני מומחית פיננסית 30 שנה. תעקבו ותסתכלו אחרי הדוחות השנתיים שלכם, שתקבלו אותם גם בסוף הרבעון הנוכחי, ואל תתעלמו, כי יש הרבה מאוד דברים שאפשר לשנות ולעשות כדי שהכסף שלכם יהיה במצב טוב יותר. מוזמנים לקבוע איתנו פגישה על החסכונות שלכם, על הנכסים הפנסיונים, כדי שנוביל אתכם להצלחה ולביטחון כלכלי. להשתמע.